קיבלתי לבר מצווה, ואני אפילו לא יודע ממי, קיבלתי שני תקליטים. תקליט אחד זה היה של הדודאים, תקליט השני היה אלביס. פטיפונים, אתם זוכרים, היו קופסאות כאלה, זה, פתחתי, שמתי ונדלקתי. אני חושב שאני שר היום יותר טוב מה ששרתי לפני 5 או 10 שנים. אם אתמול קיבלתי מחמאות מאביב גפן, אז כנראה שאני שר בסדר. אוקיי, שמואל, בהצלחה. מתחילים? תודה. טייק 2. It's now or never, come on me time. Kiss me, my darling, be mine tonight. Tomorrow will be too late. It's now or never, my love won't wait. ב-88 החלטתי שאני לא רוצה להיות יותר שכיר. הקמתי עם שני שותפים את אפסילון בית השקעות. זה היה אומץ רב לפתוח עסק מסקרץ', השקענו כולם ביחד 15,000 שקל. My soul surrender. אפסילון היום זה בית השקעות שמנהל קרוב ל-7.5 מיליארד שקל תיקים, קרנות. בשלושת השותפים אני נשארתי היום לבד, הם פרשו. Wise men say only fool rush. כל אחד צריך שיהיה לו את השריטה שלו, זאת שריטה. לא נמאס? לא. לאשתי נמאס, לא לי. Falling